לפני כמה שעות פרסמתי סרטון על קרן הארנונה. הסרטון קורא לראשי הרשויות להשבית לאלתר את הערים והרשויות עם השוד הזה של הארנונה עובר היום בוועדת הכספים. אבל מאז קיבלתי מלא פניות מאזרחים ואזרחיות שרוצים להבין יותר לעומק את החוק ברמה הפרקטית. אז החלטתי להרים את הסרטון הזה, שהמטרה שלו זה להסביר את הפרטים של החוק ברחל בתך הקטנה, החוק הביזיוני הזה. בואו נתחיל מההתחלה. מה זה בכלל ארנונה? אז ארנונה זה מס שמוטל על תושבי המדינה שמחזיקים בנכס. המס הזה נגבה על ידי הרשות המקומית, והמטרה של הארנונה זה לממן את הפעילות של אותה רשות. על פי חוק, לשלטון המרכזי, דהיינו הממשלה, אין נגיעה בכלל בארנונה. מי שגובה את הארנונה זה הרשות המקומית, ורק לה יש זכות לעשות שימוש בכספים האלה בתוך אותה רשות. מה עושים עם הכסף הזה? חינוך, רווחה, ניקיון, תרבות. מי שקובע בישראל את תעריפי הארנונה זה ראשי הרשויות, אבל יש להם מרווח בתוך מינימום ומקסימום שהמדינה מגדירה. וגם אם הם רוצים לזוז בתוך המינימום והמקסימום, הם צריכים את אישור שר האוצר ושר הפנים. זאת אומרת, כבר בישראל יש מעורבות גדולה מאוד של השלטון המרכזי בשלטון המקומי, הרבה יותר מהמקובל במדינות מערביות ובממוצע של ה-OECD. בגדול, יש שני סוגים של ארנונה. יש מה שנקרא ארנונה שאינה למגורים, שזה חנויות, עסקים, מפעלים וכן הלאה, ויש ארנונה למגורים, שזה ארנונה שכולנו משלמים על הבית. בנוסף לשני המקורות האלה, שני סוגי ארנונה, יש לרשות מקומית עוד שני מקורות שעוזרים לה לממן את עצמה, שזה העברות ממשלתיות, מענקי איזון, תמריצי דיור, כל מיני דברים כאלה, והכנסות עצמיות, שזה לדוגמה היטלי השבחה ותשלומי הורים. סך הכל 4 מקורות. לפי נתוני משרד האוצר מ-2019, כ-40% מההכנסות של הרשויות היהודיות החילוניות מגיע מארנונה או למגורים או לעסקים. ולעומת זאת, ברשויות ערביות או ברשויות חרדיות, הדבר הזה הוא בקושי בין 20 ל-10%. זאת אומרת, הן מעט מאוד גובות ארנונה. אז מאיפה הן מביאות את הכסף, רשויות ערביות ורשויות חרדיות? מתקצוב ממשלתי וממענקים מהמדינה. ברשות חרדית ממוצעת, המענקים מהמדינה מהווים 57% מסך ההכנסות, וברשויות לא יהודיות, שזה ערביות ובדואיות, זה מגיע עד 76%. בשורה התחתונה כבר היום הרשויות האלה, הלא יהודיות והחרדיות, מקבלות מהמדינה הרבה יותר מרשויות חילוניות כדי להחזיק את עצמן. למה? כי הן לא מחזיקות את עצמן בעצמן, הן לא גובות מספיק ארנונה, הן לא מפתחות אזורי מסחר, הן לא גובות מספיק תשלומי הורים וכן הלאה. אוקיי, אז הבנו מה זה ארנונה. מה זו הקרן ארנונה הזו שמדברים עליה? הרעיון של הקרן הזו בגדול זה צדק חלוקתי, עלק. מקימים קרן חוץ תקציבית שתגבה מהרשויות המקומיות כספים מתוך הארנונה לעסקים שלהם ותעביר לערים אחרות שמקדמות בנייה למגורים. איך עובדת הגבייה מהארנונה לעסקים? אז בגדול מה שעשו בקרן הארנונה זה חילקו את הרשויות ל4 קבוצות. קבוצה ראשונה זה הרשויות שבהן הארנונה לעסקים לנפש עולה על 2,000 שקלים בשנה, מעל 2,000 שקלים בשנה. שזה כמובן הערים החזקות שהשקיעו בעצמן, שגובות ארנונה, שהאוכלוסייה שלהם עובדת, שיש להם אזורי מסחר חזקים, משרדים, תעשייה וכן הלאה. הרשויות האלה ישלמו 28% מכל גידול שיהיה להן בהכנסות מארנונה לעסקים לקרן. למה? כי אפשר, פשוט ככה. בקבוצה השנייה יש רשויות שהארנונה שלהן מעסקים היא בין 1,000 ל-2,000 שקלים לנפש בשנה, או, שימו לב לקומבינה, רשויות שהן מעל 2,000, כמו בקבוצה הראשונה, אבל נמצאות במדרגים נמוכים במדד הסוציו-אקונומי ובמדד הפריפריאלי, שבתכלס זה אומר שככה נתנו הנחה לרשויות בפריפריה ולרשויות חרדיות. הרשויות בקבוצה הזאת, הקבוצה השנייה, ישלמו 20% מהגידול בארנונה לעסקים לקרן הארנונה. ויש לנו את הקבוצה השלישית, שזה רשויות עם הכנסה שנתית מארנונה לעסקים לנפש של בין 500 ל-1,000 שקלים בשנה, הם ישלמו 15%, ובקבוצה הרביעית והתחתונה יש לנו כאלה שהם עם 500 שקלים ומטה לארנונה עסקים לנפש לשנה, הם ישלמו רק 7.5% מהגידול לקרן. זה הצד של ההכנסות של הקרן. מה לגבי ההוצאות? אז הקרן הזו תשלם לכל רשות מענק של 1,850 שקלים לשנה עבור כל היתר בנייה ליחידת דיור חדשה. ומי לא ישלם בכלל? שימו לב לחוצפה, יש בהצעת החוק סעיף שפותר בלי למצמץ את הרשויות ביהודה ושומרון מתשלום לקרן. הן יכולות לקבל כסף מהקרן, את המענקים על בנייה חדשה, אבל הן לא משלמות לקרן. בנו את הסעיף הזו, אז זה בצורה הזויה שעובד ככה. אם מגיע להם מענקים,
והם צריכים לשלם, אז יקזזו להם. אבל אם הקיזוז לרשות ביהודה ושומרון מביא למצב שהיא בחוב כלפי הקרן, אז היא לא משלמת. אבל אם הקרן אחרי הקיזוז בחוב כלפיה, אז היא כן משלמת. נשבע לכם, אני לא ממציא את זה, זה הזוי, זה נשמע כאילו זה המצאה, זה הזוי, אבל משתינים עלינו מהמקפצה. אוקיי, אז מה המטרות של המהלך הזה של קרן הארנונה? לכאורה המטרה היא לעודד בנייה למגורים, אבל הבעיה היא בכמה נקודות. דבר ראשון, סבבה שהמדינה רוצה לעודד בנייה למגורים, זה מעולה, שתוריד את עלויות הקרקע לדוגמה, אבל למה היא עושה את זה על חשבון הרווחה והתרבות והחינוך של ילדים בערים חזקות? בפועל מה שהדבר הזה עושה, זה מטיל עוד מס לא שוויוני על אוכלוסיות חזקות לטובת התנחלויות, רשויות חרדיות ורשויות ערביות. נקודה שנייה, לכאורה הדבר הזה אמור לעזור לפריפריה ולערבים, ואמור לטפל באי השוויון. בתכלס, לבנות בפריפריה מצד אחד, אבל לדכא את המוטיבציה של הרשות המקומית להקים ליד הבנייה למגורים, גם עסקים ומקומות תעסוקה, זה רק לפגוע עוד יותר בפריפריה. סבבה, יבנו להם בתים, אבל אין עבודה כי אין אינטרס לפתוח אזורי תעסוקה, זה רק יגביר את האבטלה ויחליש את הפריפריה. בנוסף, לגבי הרשויות הערביות זה בכלל מורכב, כי הם לכאורה אמורים ליהנות מזה, אבל בתכלס, לרוב היישובים הערבים והבדואים אין תוכניות מתאר, ולכן אין אישורי בנייה, ולכן כמעט שאין שם שום בנייה מאושרת שתהיה זכאית למענקים מהקרן. הם גם לא גובים הרבה ארנונה, ולכן הם לא מפסידים וגם לא ממש מרוויחים מהמהלך הזה, וכל מה שקשור לאי שוויון לגבי הערבים והבדואים כמעט ולא פוגע כאן. מי נשאר? ההתנחלויות והערים החרדיות. בתכלס הממשלה בנתה מנגנון שכל הרעיון שלו הוא להעביר עוד כסף לערים כמו ירושלים ובית שמש וביתר עילית ומודיעין עילית, שאין גם התנחלויות אז הן מרוויחות מכל העולמות, ביתר עילית ומודיעין עילית, אלעד וערים אחרות. מילא שזה חזירי לקחת כסף מהארנונה שלנו, מהחינוך של הילדים שלנו, ולהעביר ישירות לערים חרדיות, לראשונה בהיסטוריה שהמדינה מכניסה את היד לכיס של העיריות, ובניגוד מוחלט, אמרתי כבר, למקובל בעולם המערבי, שרק הולך ומחזק את השלטון המקומי, וכאן בישראל הממשלה הכוחנית, הדיקטטורית הזו, רק מסרסת את השלטון המקומי עוד ועוד. מה שעוד יותר מטריף בעיניי, זה שהם עושים את זה בצורה כל כך מטופשת, כמו כל הדברים שהממשלה הזו עושה, עוד יותר לייצר תלות ועוד יותר החלשה של הערים החלשות. כשבפועל הם לא נותנים להם שום חכות, הם רק זורקים עליהם עוד ועוד דגים. מה שיגזור על הרשויות החזקות להיות חלשות יותר, כי לוקחים להם עכשיו כסף, ועל הרשויות החלשות להיות עוד יותר חלשות. במקום למשוך את הרשויות החלשות למעלה, עם חינוך, עם עידוד יצירת מקומות תעסוקה ובנייה, הם נותנים להם עוד מענקים ועוד סבסוד בסגנון ברית המועצות. טיפשי, חזירי ומגעיל. זה האירוע.